שלום, היום באנו להתכנס כאן כדי לעבוד על העבודה באנגלית. זאת אופיר. זה אלון. וביחד אנחנו, אופיר ואלון. היום אנחנו נעשה עבודה באנגלית. כפי שאתם רואים שאופיר כרגע עושה. עשתה לפני רגע. יו, ממש חם. כי כנראה סיימה אותה בגלל זה בפייסבוק. סיימתי אותה. הנה, תראו. אופיר, מה קרה עם העבודה? סיימת אותה? סיימתי. נגמר. הולכים הביתה. זה הבית שלי, לכן אני אשאר פה. טוב, יאללה, איפה אלון? אור. איפה אור? ואני שואלת, איפה אור? זאת הייתה אופיר. וזה אלון. עכשיו אני אוכל עוד קיווי והסתרף לי החיים. ביי.